דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, האם אפשר לצאת מזה לבד? האם זה יכול לעבור לי לבד? אני הולכת לענות על זה ולהסביר. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה האם דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה יכולים לעבור לבד. אז ככה, קודם כל חשוב להבין דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה מנגנון הגנה של המוח שלנו שמופעל ברגע שיש איזשהו רגש מאוד מאוד חזק שאנחנו לא יכולים להכיל אותו, ואז הוא מופעל. לרוב הרגש הזה מופעל בתחושה של חוסר אונים ואיבוד שליטה. אנחנו מרגישים שאיבדנו שליטה, שמשהו רק קורה. המציאות הופכת להיות סיוט, אנחנו לא יכולים להכיל אותה, ולכן אנחנו מתנתקים, אנחנו מרגישים כאילו זה חלום, כדי שזה לא יפגע בנו, בעצם כדי להוריד קצת מעוצמת הרגש. מה שקורה, שהרבה אנשים יכולים לחוות את זה, ואז זה עובר, זה משתחרר לבד, ונעלם והם שוכחים את זה, ויש כאלה שנתקעים בתוך הלופ, וזה נמשך להם לאורך זמן. אז ככה, אם זה קרה לכם כתוצאה מעישון, זה יכול לעבור לבד תוך שבוע. באמת, תוך שבוע, מה שחשוב זה לחיות את החיים, להמשיך רגיל, להירגע, לא להתעסק בזה, לא לחשוב על זה, פשוט להמשיך רגיל, הכל בסדר. זה כנראה נגרם בגלל עומס של החומר שלא יכולתם להכיל אותו. בכל מקרה, יש כל מיני סיבות, בסרטון אחר הסברתי, לא ניכנס לזה כאן, אבל נגיד ככה שבעצם תוך שבוע תמשיכו את החיים שלכם, תהיו רגיל, פעילות ספורטיבית, זה טוב, זה חשוב, יכול להיעלם ולעבור, אין עם זה שום בעיה. היה במידה וזה נשאר, ועדיין זה לא נעלם, כנראה שמה שמשאיר את זה זה המחשבות הטורדניות. מה שקורה, שגורם לפעמים לאנשים להישאר במצב הזה, זה שהם נשארים בתוך הלופ של המחשבות. זאת אומרת, הם חוו התקף חרדה מאוד מאוד גדול, שהם חוו אותו כהתקף ניתוק, חוו דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, נשארו בתוך הלופ הזה בגלל המחשבות הטורדניות, המשיכו לחשוב על זה ולהגיד, יואו, יש לי את זה, עושים כל מיני בדיקות, אני משתגע, אני מנותק, זה כל מיני בעצם, הם במחשבות שחוזרות על עצמם באופן לא נשלט, מחשבות טורדניות, הם נכנסו לתוך הלופ. ברגע שנכנסים לתוך הלופ הזה, קשה פשוט שהוא ייעלם ככה סתם. אז אם שואלים אותי, האם זה יכול פשוט לעבור לבד, בלי שאני אעשה כלום, בלי שאני אטפל, בלי שאני אעשה שום דבר עם זה? זה יכול לעבור לבד, במידה ויהיה משהו בחיים שלך, שפתאום יהיה הרבה יותר מעניין מהדבר הזה, ופשוט תיקח את כל תשומת הלב שלך, ואתה תשכח מהמחשבות הטורדניות, ותחזור לחיים שלך. עכשיו, זה יכול להיות ככה מסיפורים שאני שמעתי, לדוגמה גיוס לצבא, מישהו התגייס לצבא, ואז פתאום הוא הפסיק להתעסק בזה, שכח מזה, וזה עבר לו. זוגיות, מי שפתאום מכיר מישהי, נדלק אליה, נוצרה שם זוגיות, שכח מהמחשבות הטורדניות האלה, מהניתוק, מהדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, מכל הדבר הזה, ופתאום מתעסק בזוגיות הזאת ובבחורה הזאת, וזה יכול להיות בעצם כל דבר שפתאום נכנס לחיים והוא הרבה יותר מעניין מהמחשבות הטורדניות ומהניתוק, ואז אני מתעסק בזה ואני שוכח מהניתוק ומהדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ומהמחשבות הטורדניות, ואז באמת זה יכול לעבור לבד. כי אני כבר לא בלופ. ככה אני בעצם שובר את הלופ. אני יוצא החוצה, אני הולך למשהו אחר שמעניין אותי יותר. אז זה כן יכול לעבור לבד. אממה, יש פה קושי, שבעצם אני תלויה בזה שמשהו חיצוני צריך לקרות, שצריך להיות הרבה יותר מעניין. וברוב הפעמים, זה לא בשליטתנו. האם יקרה משהו או לא יקרה משהו שיהיה מעניין יותר, שיקח את תשומת הלב שלי, שיגרום לי להפסיק לחשוב על הניתוק. אז ככה, אז באופן כללי, בגדול גדול גדול, כן אפשר לצאת מזה לבד, ולכן יש אנשים שיצאו מזה לבד, זה לא איזה מעשייה, זה באמת קורה. האם זה יכול לקרות לכולם? זה ממש תלוי, זה ממש תלוי מה קורה בחיים, זה משהו מחוץ לשליטתנו. אני מקווה שהבנתם ככה את הסיבה ללמה אפשר לצאת מזה לבד, ולמה לפעמים לא יוצאים מזה לבד. זה לא אומר שזה ייתקע ככה לנצח, זה לא אומר שיש לבן אדם איזושהי בעיה חמורה יותר, לא, זה פשוט אומר שהוא בתוך הלופ הזה של המחשבות הטורדניות, ולא קורה שום דבר בחיים שלו שיכול להוציא אותו מתוך הדבר הזה, לשבור את הלופ. לא קורה משהו ברמה שיכולה לשבור את הלופ, ואז פה זה מצריך איזושהי התערבות אחרת, זה מצריך או לעשות פעולה אקטיבית כדי לשבור את הלופ, או ללכת למישהו שהוא ישבור את הלופ ויעזור לצאת מזה. כל העניין זה פשוט הלופ.
כאילו אנחנו רצים בתוך מעגלים, וצריך פשוט לשבור את המעגל הזה כדי לצאת מזה וללכת להמשיך בחיים. כאילו הלכתי בדרך, הלכתי, והופ, נתקעתי כאן באיזושהי הילולה, ועכשיו צריך כאילו לקטוע את זה ולהמשיך בחיים. זה המטרה. אני מקווה שזה עזר לכם, כן, תעשו לייק כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם יש לכם שאלות, תרשמו לי כאן בתגובות, אם אתם עכשיו חווים את זה, תשאלו אותי כאן בתגובות, אני אשמח לענות לכם. ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי, תחצו עכשיו ורשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!